מערכת הביטחון, אם כן, 8 דקות בדיוק אחרי השעה 9, מדליקים משקם ברדיו חיפה 107.5, ומערכת הביטחון מעריכים איראן צפויה להחריף את תגובותיה אל התקיפות הישראליות בסוריה. איתנו ראש חטיבת המחקר לשעבר באמן, תת-אלוף במילואים יוסי קופר וסר, בוקר טוב לך. בוקר אור. ואלה התחזיות אצלנו כאן, מעריכים, אבל מצד שני אנחנו גם חוגגים, מלכודת לאיראנים, הכותרות צועקות, הכותרות חוגגות, אנחנו לא מגזימים קצת? לא, אנחנו לא מגזימים בהצלחה המבצעית שהייתה... זה נהדר ונפלא, אבל לפעמים עדיף לשמור על זה בשקט, פעלנו בעמימות קודם. אני חושב שבעניין הזה באמת ההתלהמות היא מוגזמת, אנחנו צריכים כל הזמן לתרוק כמה אנחנו מוצלחים וכמה אנחנו יפים. מעשינו מדברים בעד עצמם. לפי הערכות אבל סבב התקיפות הנוכחית למעשה תם, והסבירות למלחמה נותרה נמוכה, או כמי כמוך שמכיר את זה, איפכה מסתברה, במודיעין אומרים, רגע, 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 בואו נחשוב גם אחרת, נצא מהקופסה. אני חושב בעניין הזה שכל האירועים האחרונים יש להם וקטורים הפוכים, שבסופו של דבר בשלב זה עדיין הוקטור המונע הסלמה רחבה הוא יותר משמעותי, כלומר, הפגנת העליונות המודיעינית שלנו, הפגנת העליונות האווירית שלנו, חופש הפעולה שיש לנו בסוריה, כל אלה נותנים לנו יתרונות במערכה על עתידה של סוריה, מול הניסיון האיראני להתבסס שם. מצד שני, זה שאנחנו צועקים, כמו שאמרתי מקודם, בקודי קולות, שאנחנו עשינו את זה, אנחנו מכניסים את האיראנים לפינה, והם חייבים אותם להגיב. זו השאלה, כמה זמן הם יבליגו? אם בכלל? הם לא מבליגים, עובדה שהם ניסו לראות, הם לא מבליגים. השאלה אצלהם היא עוצמת התגובה. סוג המטרות שהם בוחרים. הם בוחרים מטרות אזרחיות כדי לפגוע בהם. ברור להם שההשלכות של זה עלולות להיות הסלמה יותר רחבה. אם הם בוחרים מטרות צבאיות, הם מקווים שהתגובה תהיה יותר מתונה. וכמה שראינו כאן, אני חושב שהם בסך הכל מנסים לומר, אנחנו לא נשלים עם הדיכוי של המאמצים שלנו להתבסס בסוריה, ליצור איזה מימד הרתעה מול ישראל, אבל לנהל את זה בצורה כזו שלא תביא להסלמה רחבה. צריך לזכור שכל זה קורה כאשר האיראנים בעצם מצויים במערכה הרבה יותר משמעותית והרבה יותר רחבה, שהמערכה בסוריה היא רק חלק ממנה, על גורלה של איראן עצמה, ואנחנו ממש מתקרבים עכשיו ליום המהפכה האיראני. הסנקציות האמריקאיות גובות מחיר כבד מאוד מאיראן, האיראנים לא מצליחים למכור נפט, הוועידה שמתכנסת בפולין מחדדת את הלחץ הבינלאומי עליהם, ההחלטה של גרמניה למנוע נחיתה של מאנר בגרמניה, כל הדברים האלה יוצרים לחץ כבד מאוד על איראן שמתבטא בתסיסה מבית, וזה מה שבאמת חשוב לאיראנים. המערכה בסוריה היא חלק מזה, אבל לא, שלא נחשוב שאנחנו היחידים פה במשחק הזה. למעשה, כשאתה מסתכל על כך, זו הייתה תפילת האש הראשונה של הרמטכ"ל הטרי שלנו, אביב כוכבי, ואצלנו מכנים זאת, כפי שכותב הבוקר יוסי יהושע, כתב הצבאי בידיעות אחרונות, כמערב מודיעיני. זה מערב מודיעיני, היה לזה מערב מודיעיני כבר שלישי שאנחנו עושים בשנה האחרונה. בפברואר עשינו אותו דבר עם המל"ט האיראני, במאי עשינו אותו דבר עם מה שכונה בזמנו בית הקלפים, ועכשיו עשינו זה פעם שלישית, ושני המקרים הקודמים גם כן אביב כוכבי מכיר אותם היטב, אני לא חושב שזה תבילת יש השנה שלו, אמנם כרמטכ"ל, אבל הוא מכיר את המערכה הזאת היטב, גם קודם לכן כראש אמ"ן, הוא בקיא בזה, אני לא חושב שהוא צריך היה להתרגש יותר מדי. לחם חוקו של צה"ל בשנים האחרונות, אנחנו מנהלים את המלחמה הזו כבר הרבה זמן. והיא כולה מבוססת, כמו שאמרתי בהתחלה, על העליונות המודיעינית שיש לנו, שבא לידי ביטוי גם בהתקיפות האלה, שבא לידי ביטוי גם בנושא המנהרות, כל הגילוי של המנהרות, שבא לידי ביטוי בהבאה של ארכיון הגרעין מאיראן. כל הדברים האלה הם נקודות שבהם במסגרת המערכה הנרחבת הזאת מול איראן, אנחנו מוכרחים את העליונות המודיעינית שלנו. כשאנחנו מסתכלים עכשיו, איפה הרוסים כאן בכל התמונה הזאת? כי אני מניח שחודדו הרי נועלי ההתראה בעקבות הפלת המטוס הרוסי אי שם בספטמבר. הרוסים שוב ושוב מעדיפים להתבונן במתרחש מהצד. כל ניסיונותיה של ישראל להסביר לרוסים שהדבר הזה בסוף יפגע בהם בעצמם, לא יכולים כנראה עדיין להביא לכך שהרוסים שינו את מדיניותם, משום שהם זקוקים לאיראן ככלי להבטחת שלטונו של אסד בסוריה, ומוכנים לספוג את האימויות האלה שוב ושוב, תוך תאום עם ישראל כדי להבטיח שלא ייפגעו רוסים.
הניסיונות שהרוסים לומר בסביב הסבב האחרון, כאילו שהם היו מבקשים ישראל לא לפגוע, לא לפגוע במטרות באזור שדה התעופה הבינלאומי של דמשק, הם חסרי סיכוי, מפני שישראל לא קובעת את מיקום המטרות, אלא האיראנים הם אלה שקובעים את מיקום המטרות. ישראל פוגעת במקומות שבהם יש איראנים. ולכן הכתובת שלהם, זה מה שישראל צריכה להסביר להם, הכתובת שלהם היא בטהרן, שיפנו לאיראן ולשכנעו את האיראנים לא לשים מטרות באזורים סמוכים לנוכחות רוסית. האיראנים ניסו בזמנו להעביר את המטרות לכיוון הצפון, לאזור לתקיע. ישראל פגעה, ואת מה שקרה זה שנפל המטוס הרוסי. מאז השיבו האיראנים את המטרות שלהם לכיוון הדרום. גם פה יש בעיה, כי גם פה יש התחייבות רוסית שלא תהיה נוכחות איראנית במרחב של 80 קילומטר מהגבול. ראינו את הירי הרקטה הזאת שבוצע מתוך המרחב הזה, מה שמצביע על כך שהאיראנים לא מילאו את ההסכמים שהיו להם עם הרוסים. אני מניח שישראל תפנה בעניין הזה לרוסיה ותחדד את הצורך שרוסיה תוודא שההסכמים האלה מיושמים. אתה לא במילואים, יוסי קופר ועשר בעבר, ראש חטיבת המחקר באמן, כמנכ"ל המשרד לנושאים אסטרטגיים בעבר וחוקר בכיר קרמו מרכז ירושלמי, ענייני ציבור ומדינה. אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה, שיהיה לך בוקר טוב, תודה, יום טוב ושקט. תודה, כל טוב.